וואי, איזה עוגה יצא לשבת. כל המתכון יהיה בתיאור. היום אנחנו הולכים להכין עוגת שוקולד. ניקח ביצים, נשבור אותם. אחר כך ניקח כוס שמן, סוכר, כוס ורבע סוכר, אחר כך ניקח תמצית סוכר וניל כזה, שקית סוכר וניל, נשים אותו ככה, ואז גם ניקח תמצית בטעם וניל, נשים ככה פקק, שיביא לנו ריח וטעם טעים. אחר כך ניקח כוס וחצי קמח ונערבב בזהירות שלא ישפך לנו. כשנסיים לערבב אני אחדור. הנה חדרתי, כמו שאתם רואים, זה יצא ממש טוב. אחר כך ניקח 4 כפות של קקאו, נשפוך. וגם אבקת אפייה, שכחתי. אחר כך נשים את הקקאו, ואחר כך 2 כפות שוקולית, נשים שמנת לקצפה, שמנת מתוקה נשים, ועד 6 כוסות מים, 6 כפות מים, סליחה, ועוד פעם לערבב. בינתיים ייקח לדקה שאני אערבב, אז אני אחדור. הנה עכשיו אני סיימתי לעשות את הבלילה, כאילו לערבב אותה. הנה זה. עכשיו שסיימתי, אני אערבב עוד שנייה קצת. נעביר את כל הבלילה היפה והמתוקה שלנו לתוך, איך קוראים לזה? תבנית מרובעת, אפשר גדולה או קטנה. עכשיו לקחת לקיקן ולהוריד את כל מה שנשאר. יופי, עכשיו שסיימנו, צריך לשים את זה בתנור על 180 מעלות,
ולחכות עד שזה יהיה מוכן. בסביבות 30 דקות או 40. זה תלוי, ואם אתם מרגישים ורואים את זה שזה לא מוכן, אז נשים את זה עוד 5 דקות. אני אחזור לכם שזה יהיה כבר מוכן. לאחר שהוצאנו את העוגה, אז אנחנו ניקח... לאחר שאנחנו הוצאנו את העוגה, לאחר 35 דקות, ניקח סכין, נתקע. אם יוצא משהו, כאילו אם היא רטובה או משהו, אז זה אומר שהיא עוד לא מוכנה, ותוסיפו לזה עוד 5 דקות. אחר כך אנחנו לוקחים חצי של שמנת ההקצפה ושוקולד נוטלה. אנחנו בדקנו, לא היה לנו שוקולד מריר, אז לקחנו שוקולד בקצפת, אבל אתם יכולים גם שוקולד מריר. אחר כך אנחנו פשוט מערבבים. תערובת אחידה. כשאני אסיים את זה, אז אני אחזור לכם בעניין של דקה. אחרי שסיימנו, אתם רואים את זה? איך להצק עד חום טעים. אז אנחנו הולכים, אם אתם רוצים, כן, לא חייב, לקחת קש רגיל, לעשות חורים בעוגה, לעשות חורים, ואז כשאתם תסיימו לעשות את החורים ותשפכו את כל התערובת שלנו, של הציפוי, אז הולך להיות לנו גם מהבפנים עוד שוקולד, ועד יהיה כדי טעים. טוב, עכשיו נעשה גם קטן קצת שלא יחסר שוקולד. יופי. אחר כך ניקח את התערובת שלנו ונתחיל לשפוך. נתחיל עם האמצע. עכשיו נעשה כדי ככה שהכל יהיה. העוגה עכשיו שותה את כל השוקולד, כלומר שהשוקולד נכנס לחורים שעשינו. נשים כמובן שכל העוגה תהיה מלאה בשוקולד, ועד ככה זה יהיה ממש טעים. ניקח שוקולד, נשים בכל הצדדים. נשים עוד. נשים גם קצת בחורים שיש, אבל לא נורא. ועכשיו נשים סוכריות. ונערך קצת את העוגה, ככה. נשים את הדבר. עכשיו נשים סוכריות. הופה. נשים עוד לממתוק, זה הדבר הכי מתוק. ועכשיו יש לנו עוגה לשבת. שבת שלום לכולם.